שמייחד את האורות שלנו באליטה ליבינג זה השימוש בשכבת האור העליונה. במקומות אחרים, כאשר עלות מערכת הישיבה נמוך לאין שיעור, משתמשים בשכבות התחתונות של האור. אם אנו משתמשים בשכבת האור העליונה, קיימת עוד שכבה או שתיים מתחת, הדרמיס והסאבדרמיס, וכאשר אנו מסתכלים על הצד השני של האור, שזה הזמש, ניתן להסיר את סיבי האור בקלילות, ואנחנו נעצרים בשכבת האפידרמיס, שכבת האור העליונה. זו שמגנה על האור ומונעת ממנו להיסדק, להתפוצץ ולהתבלות. זה מה שמייחד אותנו באליטה, להבדיל ממקומות אחרים שמשתמשים בשכבה השנייה או השלישית של האור, שמשני צידיה היא נראית זמש, עובר תהליך של הגנה עם שפכטל, צביעה של האור, הטבעה של טקסטורה שלו, ולמעשה אנחנו יושבים על אור, אבל לא האור האיכותי, ללא שכבת האפידרמיס. באורות האלו אנחנו לא נראה סימני זקנה או שריטות, גלדים של פצעים, אנחנו נראה טקסטורה אחידה. וזה דבר שתוכלו לעמוד מקרוב בשעה שאתם בוחרים את האור שלכם. זהו טיפ קטן שיכול לעשות את ההבדל בין אור איכותי לאור שלא יחזיק לאורך זמן. זו שכבת האור העליונה, שכבת האפידרמיס, הסורפייס של האור. השכבה הזו, הבסיסית הטבעית, היא זו שנותנת לנו אורח חיים. ואם המשקל שלנו לא יישב על שכבת האור העליונה הטבעית, הוא יתפוצץ, יסדק ויתבלה. אנחנו למעשה ממגנים את האור בשכבת הגנה קלה, על מנת שיהיה אטום בפני נוזלים ושומנים. וברגע שגוון הצבע נמצא בתוכו, עליו אנחנו שמים שכבת הגנה. כל העיבוד נעשה במפעל באיטליה, בצפון איטליה, כאשר מעבד אורות לחברות הרכב היוקרתיות פרארי ו-BMW. נוזל שיבוא במגע עם אבק, יהפוך את האבק לבוץ, והוא יחלחל ויתחיל לאטום ולייבש את האור. על מנת למנוע את זאת, אנחנו בתחזוקה השוטפת נסיר האבק ביבש. פעם בחצי שנה עד שנה, אנו נמרח בקרם לחות המיועד לאורות, על מנת לשמר את מראה האור לאורך זמן, שישמור על האלסטיות והרעננות שלו. כאשר אנחנו יושבים, אוכלים, שותים, עושים הכל בסלון. גם הילדים הקטנים כגדולים, גם חיות מחמדים קיימים בבית, יכולים להתרווח על מערכת הישיבה או כל רהיט אור אחר, והוא יישאר מוגן כאשר אנחנו נצטרך לתחזק ולנקות. המראה שלו, אפשר לומר, כמעט ולא השתנה. הטקסטורה נשארה אותה טקסטורה טבעית, אנחנו נוכל לראות את הסימנים, סימני הזקנה, את השריטות הקלות, אבל למעשה אנחנו נראה אותם פחות ופחות, מכיוון ששכבת ההגנה היא כמעין מקאפ שמסתיר ומטשטש את ההיסטוריה של האור. לסיום, אמליץ על האורות הטבעיים עם שכבת ההגנה הקלה, המוגנים, לבתים פעילים במיוחד, לצד פרקטיות שנהנה מהם לאורך זמן.